עברו יומיים. התחושה עוד באוויר. הודעה שעוד כתובה לי על הקיר. וזה שורף עוד יותר. כי אותך אני אוהב. וזה כואב שעדיין משלמים את המחיר. אתה תפסת צעד בתוכי, כי איך אפשר שלא? המילים שאז אמרת לי לשנות בראש, על סול לא. אתה תהיה גדול אחי, אל תשכח אותי מאחור. תגיד לי, איך אפשר לשכוח אותך? איש שהפך גיבור, ואם אני אהיה גדול, אז אתה כבר אינסופי. שירים יפים שאז כתבנו, יישארו על המדפים. כן, אין לזה שם. האובדן שרק גדל, ויש כל כך הרבה שמות. עוד פרסום שמחלחל.